בסרט קצר זה אנחנו נברר מה הקשר בין צורת המגן דוד לבין אחרית הימים, הגאולה והחזרת השכינה לציון. נראה האם יש סודות אדירים החבויים בצורת המגן דוד הקשור לעם ישראל באופן הדוק וישיר. ובכן, שימו לב, לכל המספרים יש צורה גיאומטרית, וכפי שבסדרת הריבועים ניתן לראות ש2 בריבוע ו3 בריבוע וכיוצא בזה באמת מייצרים את צורת הריבוע, כך יש סדרה מתמטית גם לצורת המגן דוד. ועל כן המספרים המוצגים על המסך תמיד היו ותמיד יהיו מגני דוד יפהפיים. מתוך כך נשים לב לעובדה המתמטית הפשוטה והמדהימה הבאה. ישראל שווה 10 ועוד 300 ועוד 200 ועוד 1 ועוד 30, 541. והמספר 541 הוא בדיוק המגן דוד העשירי בסדרת מגני הדוד. כלומר שהמגן דוד של ישראל בעל 541 נקודות בדיוק. לא נקודה יותר ולא נקודה פחות. רק מכיוון שישראל זה 541 בדיוק, אז ישראל בעצמו זה צורת המגן דוד העשירית. צורת המגן דוד, אם כך, שייכת לעם ישראל באופן הפשוט והברור ביותר שניתן להעלות על הדעת. ישראל זה בעצמו מגן דוד. ואת השם הזה קיבלנו מיעקב אבינו שהוא ישראל, והוא קיבל את השם ישראל הן מראש הסתרא אחרא, השטן בעצמו, והן להבדיל אלף אלפי ואינסוף הבדלות גם מהקדוש ברוך הוא בעצמו. ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. ויקרא את שמו ישראל. וכעת נחשוף ונגלה סוד אדיר שתמון כבר אלפי שנים במגן דוד של ישראל 541. המגן דוד של ישראל 541 הינו מגן דוד שלם, ואינו רק השלד כפי שנהוג לצייר אותו במקומות רבים. כלומר שיש לו גם שלד וגם פנימיות המלבשת ומלופפת בתוך השלד. אז כמה נקודות יש בשלד של המגן דוד של ישראל? שימו לב רבותיי, מדובר בסוד שתמון במגן דוד של ישראל כבר אלפי שנים. השלד של המגן דוד של ישראל 541 בנוי בדיוק מ-156 נקודות. ומה זה 156? זה ציון. זוהי שיבת ציון לישראל. החזרת השלד, החזרת הצורה, החזרת ישראל לציון, לארץ ישראל. ומה זה ציון? מלשון ציון. זהו קודש הקודשים בירושלים, המקום להשראת שכינה. זהו ציון של המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם, המקום להשראת שכינה, ככתוב בתורה כמה וכמה פעמים. מתוך כך נבדוק כמה עולה החלק הפנימי שמולבש ומלופף בתוך ציון, בתוך השלט של המגן דוד של ישראל. 541 כאמור זו הצורה השלמה, מגן דוד כולו. ולכן נפחית 156 שזה השלט ונקבל את החלק הפנימי בתוך ציון במגן דוד של ישראל. אז כמה זה 541 פחות 156? זה 385. ומה זה 385? רבותיי, 385 זה בדיוק שכינה. משמעות הדבר עמוקה, עמוקה ביותר. ואנחנו מתפללים לבורא העולם בוקר, צהריים וערב, בכל יום חול, בכל שבת ובכל חג, מבקשים בתפילת העמידה הקדושה שהקדוש ברוך הוא יחזיר את השכינה לציון. רצה השם אלוקנו בעמך ישראל ולתפילתם שאה, וישב את העבודה לדביר ביתך, ואישי ישראל לתפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון. מה זה ישב את העבודה לדביר ביתך? השב את העבודה של קודש הקודשים של בית המקדש. ומה זה ברחמים?
שזה לא יהיה בדין, אלא ברחמים מתוך אהבת השם. רחמים עולה 298, שזה בדיוק הערך הסידורי של בראשית ברא אלוהים, את השמיים ואת הארץ. כאשר אנחנו עושים רצונו של מקום, הסדר העולמי מגיע ברחמים לעם ישראל והשכינה שורה בציון. ונשים לב לעומק עצום עם השלכות אישיות פשוטות ועמוקות מאוד. כתוב בתורה הקדושה שהקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכם דייקה. אומרים חז"ל הקדושים שכל אחד ואחד מבני ישראל, כל מי שהוא חלק מעם ישראל באמת, יכול וראוי לו שבעצמו יהפוך להיות מקדש מהלך ולקדש עצמו על ידי מצוות ומעשים טובים, עם רצון לשמח את הבריות ולעסוק בגמילות חסדים, עם רצון טוב, מחשבה טובה, דיבור ומעשה, תודעתו תגדל ותפרח מתוך עיסוק בתורה ובמעשים טובים, ירצה טוב בכל כוחו ובכל מאודו, ינצח את היצר הרע ויאיר את העולם עם רצונו הטוב בעיני השם, עד כדי כך שבעזרת השם השכינה תשרה בתוכו. בתוכו ממש. האיש שנקרא שמו ישראל הופך להיות מקדש והשכינה בתוכו. אנחנו עם ישראל ואנחנו יכולים כל אחד לחוד וכולנו כעם להיות ציון קדוש להשראת שכינה בעזרת השם. זוהי שיבת ציון אמיתית, חזרת עם ישראל לארץ ישראל וחזרת השכינה לציון ובתוך בני ישראל. ובעזרת השם, מתוך הרצון הטוב בעיני השם של עם ישראל, המעשים הטובים שלנו והאחדות בקדושה, תשרה השכינה בציון. ציון זה מקום והשכינה זו הרוח השוכנת בתוכו, השכינה של השם. השכינה שורה בבית המקדש עצמו ובתוך כל אחד ואחד מבני ישראל, פשוטו כמשמעו. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון.